אני לא שותה רדבול, רק ג'ין טוניק במועבט. שיר מגניב. בוקר טוב, בוקר טוב. בוקר אור, אהובתי סיגל, איזה כיף לראות אותך אחרי סופש ארוך ומייגע. מאוד מייגע, אבל עשינו את זה. אנחנו פה, בוקר טוב לכם. צלחנו, אנחנו פה. זהו, אז אנחנו פה במה חדש בעצם. ואנחנו באים להביא לכם את כל הדברים הכיפים, התכנים המעניינים, החדשים, המדליקים. אנחנו פה לעשות לכם שמח. ולעזור לכם לעשות שמח בשבוע שיגיע, בעזרת השם. כל סופה שיש דברים מגניבים לעשות, ומי יודעת יותר טוב ממך סיגל שלי, שחיה ונושמת את חיי הלילה, את חיי היום, חיי היוגה, חיי המסיבות. באמת, באמת, אני מאחלת לעצמי להיות כמוך שאני אגדל. אוי, את מקסימה, את מקסימה, את עושה הרבה דברים. אנחנו כל הזמן משתדלים למצוא דברים שמסמכים אותנו, שנותנים לנו להרגיש טוב ולשמוח. ואחד הדברים שכיף לעשות, עכשיו אנחנו, מזג האוויר מתחיל להשתפר. כן, אז אפשר לצאת לטיולים, ואם בא לכם כזה לנסוע, לעשות road trip ולקחת אוטו, בפאם ספרינג יש מה שנקרא תצוגות של אומנויות מסוימות, וואו. וזה נקרא Desert X. Desert X זה נמצא בכל אזור פאם ספרינג, יש גם ציור וגם פיסול, הם עושים עבודות ברזל מדהימות, שמייצגות את אווירת המדבר. אז הם כל מיני פיסולים ואווירות המדבר, והם מנסים להסביר את זה מבחינה פוליטית, מבחינה סוציולוגית, וזה פשוט לעשות טיול חם, נעים, אצלנו עדיין קריר בלוס אנג'לס, לא נורא, אבל זה השתפר, את יודעת, זה נתון לשיפור. כן, נתון לשיפור. ואתם יכולים להיכנס לזה אם אתם מכניסים info at desertx.org, ויש לכם, אתם מעלים את האפליקציה, ויש לכם את כל המיקום של כל הפרויקטים שמציגים בכל אזור המדבר. וזה יקר התהליך הזה? יש תשלום? אני חושבת שיש מצב שאם את נכנסת למקום מסוים, נגיד שהוא סגור, משלמים, אבל בעיקרון זה חינם. וואו. יום כיף בפאם ספרינג. ראיתם מה זה? כאילו, אני לא ידעתי את הדברים האלה. איזה מאלפת. מדהים. מדהים, מדהים. לבוש בנות, נכנסיים קצר, כובע. איך מתלבשים בעצם, כן. נכון, אז איך אנחנו מתלבשים? קודם כל תוציאו את כל מה ששמרתם במשך שנה. כל מה שדחוס, כן, בעוד. כל מה שדחוס, מכנסיים קצר, שמלה אביבית, שמלה חגיגית, מלא פרחים. אנחנו, it's spring time, ובאביב אנחנו צריכים פרחים, וגם שמלות, גם כובע, גם נעלי ספורט נוחות, נוחות. אני בעד נוחות שלנו, בנות, בנים. נוחות שהיא סטייל, כן. נוחות שהיא יפה בעצם. יפה. זה הכי כיף, זה הווין-ווין בעצם. נכון. אנחנו עדיין לא עולים על עקבים. בואו ניתן לזה עוד כמה. אולי ביוני, בחתונות, אנחנו נתחיל לעלות על עקבים. אני חיה בנשם על עקבים. אבל בעזרת השם, נחכה. ובינתיים נהנה ממה שיש, כן. מה שיש. תשימו נעלי ספורט, נורא חם בפאם ספרינג. ותצאו לראות דברים מאוד מעניינים. אם אתם אוהבים את כל עולם הארט, את כל עולם המוזיאונים עכשיו נפתחו בלוס אנג'לס. The Hammer Museum, the Natural History Museum נפתח לילדים. את יודעת מה את יכולה לעשות עם הילדות? וואי, תגידי, אני אשמח. The Butterfly Pavilion. את נכנסת לזה, פתחו את זה. זה עולם של הפרפרים. וואי, אלה תעוף, איזה כיף, לא נכון. כן, הן נכנסות לתוך ה... זה כמו אזור של... זה סגור ברשת, ואת נכנסת לתוך מין... פרפריאדה כזו. פרפריאדה כזו, חדרון כזה. ויש להם צנות. ויש שם פשוט הילדות, הם נותנים להם... לגעת או ללטף? לא ממש ללטף, נותנים לך את כל הסוגים של אלון כזה, מין אלון. ואת נכנסת לעולם הפרפרים עם הילדים, אם בא לכם כזה למשהו מיוחד לעשות, גם זה מקום פתוח,
זה מקום שאפשר לקחת את הילדים, מבוגרים וילדים, וזה נקרא The Natural History Museum, ואתם יכולות למצוא את זה. אתם בנות. אני לוקחת את הבנות, אני כבר שרה להם בראש, בואי אליי פרפר נחמד, שב אצלי על כף היד. שבתנו, אכלתי רע. אז זהו, אני כבר רואה את עצמי שם, אם אתם לא רואים את עצמכם שם, להתעורר. חבר'ה, הילדים עברו תקופה קשה, קצת להוציא אותם. להוציא אותם, להוציא אותם. מרבונים שלנו, אנחנו אוהבים אותם ונעשה להם כיף. כיף. זהו. אתר נוסף שאתם נשים עם ילדים, הילדים שלי כבר גדלו, הם גדולים. חגגתי לבן שלי יום הולדת 23. אני אספר לכם, היה מדהים, היה מדהים. קודם כל, אם אתם לא עושים פלו לסיגל, להתעורר, תקשיבו. תודה. אין בן אדם יותר מעניין. שגם חולק ביגוד, סטייל, לייפסטייל, יוגה, מה לא, באמת. אני בשנייה שראיתי את הפייג' התאהבתי, ואני יודעת שגם אתם תתאהבו, אז תהיו בקונטקט ותעשו לפלו ותראו איך היא חגגה לבן שלה. כמו שאימא צריכה לחגוג. כן, יש לי המון טיפים אם אתם רוצים לדעת איך לחגוג. ימי הולדת 18, ימי הולדת 23, 25, יש דרך, כן, יש את הדרך הזו לחגוג להם בכבוד. צריך בעצם, כן, להיות בפן שלהם. בפן שלהם, לתת להם להרגיש שהבית זה מקום חם ואוהב, הם יכולים לעשות את זה במקומות אחרים שניתן להזכיר, אבל זה קצת יקר. בין הדי-ג'יי לאלכוהול, לוואניו, כן. זה יכול להיות קצת יותר פרייסי כזה, אז אני מציעה ולעזור, לשתף פשוט, נכון, מה אחד כיף. אחד בשביל השני, בדיוק. אחד בשביל השני. אם יש משהו שעשיתם בסוף שבוע, שאתם חושבים שכולנו צריכים לדעת, בבקשה תשתפו איתנו. שלחו לנו DM. כן, דברו איתנו, עכשיו כן. הליינז יהיו פתוחים, תקשרו אלינו, אנחנו פה בשבילכם. כן. זהו, ושיהיה לכם שבוע נהדר. שבוע מדהים. נתראה שני הבא. שני הבא, אוהבת אתכם. אוהבים אתכם. ונשים לכם שיר מגניב. אני ככה אשים לכם שיר שקצת נותן לי השראה יותר. למרות שהתחלנו בשיר מגניב, יש בי אהבה של נועה קירל. וואו. וואו, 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 הנה,